ופה הייתה עומדת מסריטה אחת, ופה הייתה מסריטה, שתי מסריטות האלה. שנגמר, נגמר גלגל פה, מתחיל הגלגל השני. ככה, 20 דקות היה גלגל פה, 20 דקות היה שם. ומה שמך בבקשה? שמואל ראש. תושב שכונה ג'? כל. עד היום? נולדתי בג'. גדלנו על הקולנוע הזה. וכל מי שהיה גר פה, היה סביב הקולנוע הזה. אני הייתי כאן והייתי עובד מסריט. ובתור נער בן 16-17 הייתי כבר מסריט פה. ואחר כך לימדתי את אחי וגם הוא היה מסריט. וככה זה היה, עד שסגרו את הקולנוע, היינו לקראת מה שנקרא השורה האחרונה של הקולנוע. באיזה, מתי, באיזה שנה הפסקת להסריט כאן? איזה שנה זה היה? אולי 86, 85, משהו. מה הסרט האחרון? סרטים שאני זוכר מפה שהסרטתי הרבה, אני לא זוכר מהסרט האחרון, אבל רמבו הסרטנו אותו 12 שבועות. רמבו. והיה פה הרבה סרטים, הרבה סרטים. איזה עוד? אתה זוכר? איתי. איתי. איתי, גם הסרטנו אותו פה. פה הייתה עומדת מסריטה, מה זה הצינור? זה הצינור של המסריטה? פה הייתה, כן, פה מסריטה ופה מסריטה. עכשיו הייתה עומדת עם פחמים, זה לא היה עם חשמל, היה שתי פחמים, נותנים הבזק כזה הייתי נותן להם, וזה היה מדליק את האור למסך. ומי פה היה? והייתי צריך לשבת פה כל 20 דקות להחליף גלגל. עובר ממסריטה למסריטה, שלא יהיה הפסקה. כן. לפני שנגמר פה, אתה כבר מפעיל פה, מכין את השני. ככה היה בדרך כלל 5-6 סרטים, היו מחזיקים 5-6 כזה. וזה מה האלה? זה גם של המסריטה? כן, זה כל הכבלים של החשמל היו נכנסים פה. יש את, קודם כל היו פה בעלים, שמעון פלצ'ינסקי ויעקב שון, הם היו השותפים. וצביקה זה הבן שלו, הוא היה גר בשכונה א', שמעון פלצ'ינסקי, בטח מת מזמן, אני יודע, הוא היה זקן. וזהו, וגם יעקב הזה, לא ראינו אותו מאז, אולי גם מת. זקנים הם היו... ומוסטרוש? טוב, זה כבר אני לא מכיר. שתי אלה האחרונים, שמעון פלצ'ינסקי ויעקב, הם היו הבעלים. היה יעקב שון. יעקב שון, אוקיי. ושמעון פלצ'ינסקי, זה הם היו הבעלים. והבן שלו צביקה עוד בטח לא גר בבאר שבע. לא. תיארתי לעצמי. פה הייתי מכין את הגלגלים. היה שני גלגלים. הנה, בוא תראה. זה היה, תסתכל. תראה לה את זה. זה פילם, זה פילם. מאיזה סרט? זה מתוך... הנה, יש פה כלוביות. כן, זה חלק מהסרט. זה היה חלק מהגלגל. אם אתה שם את זה באור, אתה רואה כתוביות. כן, בטח. הנה, פה. כן. איזה חזה. היה פה את השולחן שאתם מכירים את הגלגלים שהיו מגיעים עם... מה היה החדר הזה? איזה, פה היה חדר מנוחה, היה לי פה מיטה, הייתי נח פה. כן, כן, פה. הייתי פה נח. טוב, זה שולחן שהיה פה, אבל היה פה הייתה מיטה ככה למנוחה. ואיפה השולחן הזה היה? לא, זה שולחן שהיה פה, אבל היה עוד פה שולחן שהיינו מכינים את הגלגלים. היום פה שמים את כל הכיסאות השבורות וזה, פה היו שמים את זה. אפילו יום אחד חלמתי על הקולנוע. נו, אז הצלחנו להציל אותו. כן, הבנתי שאתם הולכים לעשות פה כאילו איזה מקום של תרבות או משהו. זה מרכז של שכונה ג'. כאילו, קודם כל לא הרסו אותו, כאילו, כי רצו להרוס אותו? רצו להרוס אותו. מה זה אלה? פה היו נכנסים הגלגלים של הסרט. מכניס, הגלגלים. ואיפה הייתם כותבים את השם של הסרט? או שלא... לסרט אחד? זה סרט אחד? 5-6 גלגלים היו נכנסים לסרט. כל גלגל כמה? כל גלגל זה היה מבחינת זמן 20 דקות. 25 דקות, אז כל גלגל ככה והיה 5... הנה, זה חלק מסרט. זה היה כל סרט שעה וחצי, אז ככה, זה היה זמני, תראי את כל הפילים של הסרט. זה היה ארון חשמל. זה ארון חשמל. כל הצלם של החשמל היה בה. כל הפיוזים, לא הפיוזים, אבל כל מיני שקעים כאלה של החשמל היה. אני רואה... מנסינה, כן.
בסדר, סתם, ראיתי שהקולנוע פתוח מסקרנות, נכנסתי להסתכל. וואי. אז מה אתם אומרים על זה שהצלחנו לשמור את הקולנוע, את המבנה? סוף סוף עושים משהו לשכונה ג'. כל הבתי קולנוע בבאר שבע, או נהרסו, לא יודע מה. אבל זה לא יחזור להיות בית קולנוע. לא משנה, אבל לפחות הבניין, כי מי הולך לבית קולנוע? מרכז אורות. מרכז אורות. כמו שקראו לזה פעם. ואני אגיד לך מה החלום שלי, משה ושמואל. אני רוצה שיהיה כאן אולם קטן של 100-150 כיסאות, ושיקרינו כאן סרטים בערבית וטורקית והודית. זה החלום שלי. זה יהיה החלום של כולנו, לא רק שלך.